ומברכת את מכון שלם על באמת מבצע יוצא דופן של תרגומים שנדמה לי מזמן לנו אפשרות להתבונן מחדש לכתבים חשובים שכולנו קוראים בהם ותמיד מוצאים בהם טעם ומקום למחשבה נוספת, וכל תרגום חדש יוצר עוד הזדמנות לשיח. הכנס הזה הוא דוגמה לכך ועל כך, וגם באמת על העבודה הרבה שהושקעה בתרגום ובעריכה. מגיע לכם הרבה ברכה. אני רוצה להודות על ההזמנה, להודות למרכז שלם על ההזמנה, ולברך את מרכז שלם, את יעל חזוני כעורכת הסדרה, את פרופסור לורברבוים כעורך של הספר של התרגום הזה, ולציין, והדברים נאמרו כבר קודם, אבל נדמה לי שהיום במדינת ישראל הוצאת הספרים של מרכז שלם, הוצאת לוויתן, שסוף כל סוף הגיע ללוויתן, לאחר ששמה היה כבר קודם, לכן לוויתן, עושה עבודה מעולה בהרקה ללשון העברית של ספרות קלאסית בפילוסופיה מדינית ובהגות שהיא בעלת משמעות לחיים החברתיים והמדיניים שלנו בארץ ובכלל, ומיידעת את הקורא העברי לחלק מהקלאסיקה המרכזית בהגות המדינית האוניברסלית. השילוב הזה של מודעות לצרכים של החברה הישראלית ומצד שני בתוך האופק של הערכים האוניברסליים הוא אחד הדברים שמייחד את הסדרה הזו, וצריך לברך אותה על כך. ברכה מיוחדת לעורך הספר ולאלה מכם שראו את הספר ואלה מכם שיראו אותו. הושקעה כאן עבודה עצומה עם ארודיציה מעמיקה במקורות, גם של הפילוסופיה הכללית, גם מאחר שיש כאן קשר למקרא ולמסורת היהודית. הנספחים של הספר שהם מאירי עיניים ומקילים על קורא בן זמננו להתמודד עם טקסט שבכל זאת נכתב במאה ה-17. כולנו יודעים שהופס כתב את הספר למעשה, ועוד אגיע לכך, כדי להגן על המלוכה הבריטית ולהגן על התיעוד של המלוכה הבריטית מול הפרלמנט. ולכן הופס הוא מצד אחד ממגיני המדינה או המלוכה האבסולוטית המודרנית, ומצד שני מניח יסוד למחשבה המדינית המודרנית שעברה רחוק מן האבסולוטיזם המלכותי. והדבר העיקרי, ופרופסור לורברבוים עמד על כך כבר בדברי הפתיחה, היה ההתמודדות עם הצורך שעלה עם גיבושה של המדינה המודרנית, כיצד להצדיק את מה שמקס ובר יכנה 300 שנה יותר מאוחר, 250 שנה יותר מאוחר, בתור הלגיטימציה של המונופול של השימוש בכוח. כיצד להימנע ממצב שכל קבוצה, וכך היה באנגליה של אותה תקופה, כל קבוצה בין אם פוליטית ובין אם דתית, מתוך נימוקיה שלה, מתוך לגיטימיות שיכולה להיות לעתים אנושית, יכולה להיות לעתים קשורה לאמונה דתית, סבורה שמותר לה לערער על הסמכות של המדינה. זוהי בעיה שהופס דן בה בהקשר של המאה ה-17, זו בעיה שמדינות מודרניות עדיין, וזה כולל את מדינת ישראל, מתלבטות בה. הטיעון של הופס, ואני בטוח שהוא מוכר לכולנו, אני רוצה לחזור עליו במשפט אחד או שניים. הטיעון של הופס הוא שהדרך היחידה של בני אדם להימלט ממצב שכל אחד עושה דין לעצמו, ולכן כל אחד מפחד מכל אחד אחר, ולכן חיי האדם הם כמו שהם, קצרים, אומללים, בודדים ומסכנים. זה לא התרגום של אהרון אמיר, זה התרגום שלי כרגע. ולכן הדרך היחידה היא שבני אדם יקבלו על עצמם התחייבויות בינם לבין עצמם להישמע לקולו של מי שמכונה ריבון. והחשוב הוא שמצד אחד יש כאן אמנה, יש כאן ברית,
אבל הברית הזאת היא רק בין בני החברה עצמה. היא לא ברית בין האוכלוסייה לבין האזרחים, אם אתם רוצים, ובין המלך. המלך הוא רק הרסיפיאנט, הוא רק המקבל של התוצאה של האמנה. הוא איננו חלק מן האמנה, משום שהעברת הסמכות שיש לכל אדם על גופו, על רכושו וכיוצא בזה, היא העברה חד סטרית למלך והעברה בלתי מותנית. המלך איננו מחויב כלפי אלה שנותנים לו את הסמכות. ולכן הסמכות שבידו היא אבסולוטית, משום שבני אדם מסרו את כל הפוטנציאל האנושי שיש להם לידי הריבון. הוא אמנם ניטרלי, הריבון יכול להיות אחד או רבים, אבל ברור שהכוונה היא לריבון אחד. החשוב הוא שלבני אדם, לאחר שמסרו את הסמכות הזאת לידי הריבון, לא נותרו שום זכויות ושום מעמד משפטי או מדיני כלפי הריבון, והם מצווים במרות מוחלטת.